חברים, איך אתם מרגישים היום? אתם שמחים או עצובים? אתם חוששים או מוכנים? כמה רגשות יש לנו? כל כך הרבה. לפעמים זה כיף ולפעמים זה קצת קשה. אבל איזה מזל שיש לנו אנשים שאוהבים אותנו, שיכולים לעזור לנו כשקשה לנו. והכי מזל שיש לנו את עצמנו. כי גם אנחנו יכולים לעזור לעצמנו כשקשה לנו וכשאנחנו מרגישים רגשות חזקים וגדולים. לפעמים אני עצוב ולפעמים שמח. לפעמים אני זוכר ולפעמים שוכח. לפעמים אני שמח, לפעמים רעב. לפעמים אני כועס ולפעמים אוהב. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני גדול ולפעמים קטן, לפעמים אני גיבור ולפעמים פחדן. לפעמים אני ביחד, לפעמים לבד. לפעמים אני באמצע, לפעמים בצד. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני כינור ולפעמים תופים. לפעמים אני קיצי ולפעמים חורפי. לפעמים אני עצלן ולפעמים חרוץ. לפעמים אני מתוק ולפעמים חמוץ. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני חכם ולפעמים טיפשי. לפעמים אני ראשון ולפעמים שלישי. לפעמים אני תופס ולפעמים תפוס. לפעמים אני ענק ולפעמים פספוס. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. מה אתם חושבים שמרגישות הילדות בתמונה? האם הן שמחות? לא, הן כועסות, נכון. למה הן כועסות? שתיהן רוצות לקרוא בספר. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי לפתור את הבעיה הזאת? יש לנו כמה אפשרויות. אנחנו יכולים לקרוא ביחד, או שאנחנו יכולים לקרוא בתורות. ויש לנו עוד אפשרות. אנחנו יכולים ללכת להורים שלנו או למורה ולהגיד לה שאנחנו כועסים, והיא תעזור לנו לפתור את הבעיה. מה עם הילד הזה? מה אתם חושבים שהוא מרגיש? נכון, הוא שמח. הוא בטח שמח לשחק בצעצועים שלו. ומה עם הילד שכאן? מה הוא מרגיש? לי נראה שהוא פוחד. מה אתם חושבים? כן. מה מפחיד אותו? העכביש, נכון. מה עם הילדה הזאת? מה קרה לה? מה היא מרגישה? היא שמחה? לא. היא עצובה, נכון. למה היא עצובה? נראה שהדובי שלה נקרע. אוי, איזה יופי. אמא שלה באה לעזור לה. היא תתפור את הרגל של הדובי בחזרה. כל הכבוד, אתם ממש טובים בלזהות רגשות. אל תשכחו, כשקשה לכם, אתם תמיד יכולים ללכת להורים ולבקש עזרה. א', ב' וג' ד' ה' ו' ז' ח' וט'
ויוד וכף ולמד מם נון וסמך אחר כך עין פי וצלים וקוף רשין תף א' ב' וג' ד' ה' ו' זין ח' וט' ויוד וכף ולמד מם נון וסמך אחר כך עין פי וצלים וקוף רשין תף א' ב' וג' ד' ה' ו' זין ח' וט' ויוד וכף ולמד מם נון וסמך אחר כך עין פי וצלים וקוף רשין תף א' ב' וג' ד' ה' ו' זין ח' וט' ויוד וכף ולמד מם נון וסמך אחר כך עין פי וצלים וקוף רשין תף. דניאל סיים את שיעורי העברית שלו, אז החלטנו להכין עוגיות בצורה של אותיות בעברית. בואו תעזרו לי לספור עד 10. מוכנים? 1 ו2, 3 ו4, 5 ו6, 7, 8 ו9, 10. הצלחנו, ספרנו עד 10. איזה נפלא, כל הכבוד, אני כה גאה. תראו מה יש לי כאן. יש לי כאן את גברת תפוד. גברת תפוד, אבל לגברת תפוד חסר הפרצוף והידיים. רוצים לעזור לי לתקן אותה? כן? אז בואו תעזרו לי לשים לה את העיניים. לאן העיניים שלה אמורות ללכת? איפה העיניים שלכם? תראו לי את העיניים שלכם. כן, העיניים פה. אז בואו נשים לה את העיניים ממש כאן למעלה באמצע. הופ! עכשיו בואו נוסיף לה מה חסר. אף. איפה האף שלכם? אף. בואו נשים את האף של גברת תפוד. ממש כאן באמצע הפרצוף, נכון? ממש פה. חמוד וקטן. מה עוד חסר לנו? עם מה אני מדברת? עם הפה, נכון. עכשיו יש לי פה או שנשים לה פה, או שנשים לה לשון. שהיא תוציא לשון. מה אתם רוצים? מה אתם חושבים? לשון או פה? בואו נשים לה פה אדום. פה עם שפתיים אדומות, יפות כאלה. וואו, גברת תפוד, כבר יש לך פנים. עכשיו מה חסר לה? האוזניים. איפה האוזניים שלכם? באוזניים אנחנו מקשיבים, נכון? יש לי פה אוזן אחת בצד אחד, בצד ימין, ואוזן שנייה לצד שמאל. ממש ככה. עכשיו מה חסר? ידיים. אין לך ידיים, גברת תפוד. בואו נוסיף לה ידיים. יש לי פה או ידיים רגילות כאלה. ידיים. יד ימין ויד שמאל. או יש לי ידיים מצחיקות. מה אתם רוצים לשים לה? ידיים מצחיקות או ידיים רגילות? ידיים מצחיקות. כן, בוא נשים לך ידיים מצחיקות. ממש, כן. הופ. 1 ו2. היי גברת תפוד, איזה ידיים מצחיקות יש לך. בואו נשים לגברת תפוד כובע. אתם רוצים לשים לה כובע או כתר? כתר או כובע? או שנשים גם וגם. בואו ננסה לשים גם וגם. כובע וכתר. איזה יופי, גברת תפוד. תודה שעזרתם לי לסדר את גברת תפוד. האף הוא חשוב באמצע הפרצוף.
בשקט מקשיבה, העיניים נבונות, הן רואות מתבוננות. אלה הפנים שלי וזה הראש, טוב כל כך להיות אני, 1, 2, 3. אלה הפנים שלי וזה הראש, טוב כל כך להיות אני, 1, 2, 3. האף הוא חשוב באמצע הפרצוף, הפה הוא קטן, מתוק וחייכן, האוזן הטובה בשקט מקשיבה, העיניים נבונות, הן רואות מתבוננות. אלה הפנים שלי וזה הראש, טוב כל כך להיות אני, 1, 2, 3. אלה הפנים שלי וזה הראש, טוב כל כך להיות אני, 1, 2, 3. טוב כל כך להיות אני, 1, 2, 3. אז עם העיניים אנחנו רואים, ועם האוזניים אנחנו שומעים, נכון. ובעזרת האף מה אנחנו עושים? אנחנו מריחים, נכון. ומה אנחנו עושים עם הפה? עם הפה אנחנו מדברים ומקשקשים וצוחקים ולפעמים גם צועקים, נכון? ומה עוד אנחנו עושים עם הפה? אנחנו אוכלים בעזרת הפה. בתוך הפה יש לנו שיניים שעוזרות לנו ללעוס את כל האוכל שלנו, נכון? מה אתם הכי אוהבים לאכול? אני אוהבת לאכול כל מיני דברים, מלפפונים וברוקולי ועגבניות ואפונה, אבל הכי אני אוהבת לאכול אבוקדו, במיוחד אם שמים עליו קצת לימון חמוץ. אז מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לשמור על הפה שלנו ועל השיניים שלנו? נכון, לצחצח את השיניים. אנחנו צריכים לצחצח שיניים לפחות פעמיים ביום. בואו איתי לצחצח שיניים. אתם יכולים להביא את מברשת השיניים שלכם. צ'יקי צ'יקי צ'יקי, צ'יקי צ'יקי צ'ה. צחצוח השיניים הוא חשוב נורא. ניקח את המברשת, נשים מעט משחה, נכניס אותה לפה ונתחיל במלאכה. נצחצח ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, למעלה, מטה, מעלה, מטה, ואת הלשון. צ'יקי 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 צ'ה. קודם כל, אנחנו גוזרים קרטון לחצי עיגול גדול. אחר כך, אנחנו צובעים אותו בצבע ורוד. אנחנו נגזור תחתיות של 6 בקבוקים ושל 4 כוסות לבנות. אחר כך נצבע את התחתיות של הבקבוקים בצבע לבן. ככה. נדביק אותם יפה לקרטון הוורוד שלנו, ככה. ויש לנו שיניים. עכשיו אנחנו יכולים לשים עליו פלסטלינה שיראה כמו אוכל בשיניים ולצחצח את הפלסטלינה. אנחנו יכולים גם לקחת חוט או חבל ולהשתמש בו כמו חוט דנטלי ולנקות בין השיניים. עוד פעילות נחמדה שאפשר לעשות זה לצבוע את השיניים בטוש מחיק ולצחצח אותם. כשחופפים באמבטיה מסתכלים למעלה, כשמורידים את המים
לשמיים, מים בעיניים, זה לא כיף כפליים. מים בעיניים, לכן נסתכל לשמיים, נוריד את כל הלכלוך, נוריד אותו מהגוף, נסבן ונחפוף, ולא לשכוח לשטוף. מים בעיניים, זה לא כיף כפליים. מים בעיניים, לכן נסתכל לשמיים. תוכלו לעזור לי לספור כמה בועות עולות מתוך האמבטיה? איזה יופי! בואו נספור ביחד. בועה אחת. נכון, בועה אחת. בואו נספור את הצד השני. בועה אחת, 2 בועות, 3 בועות. באיזה צד יש יותר בועות? בצד ימין או בצד שמאל? בצד ימין, נכון. בצד ימין יש 3 בועות. בואו נספור כמה בועות עולות עכשיו מתוך האמבטיה. בועה אחת, 2 בועות, 3, 4, 5. 5 בועות. בואו נספור את הצד השני. בועה אחת, 2 בועות, 2 בועות. נכון. באיזה צד יש יותר בועות? בצד ימין או בצד שמאל? נכון. בצד ימין יש יותר בועות. בצד ימין יש 5 בועות, ובצד שמאל יש 2 בועות. 5 זה יותר מ2. מכנסיים נשים, מכנסיים, מכנסיים נשים, מכנסיים. נכניס רגל אחת ועכשיו את השנייה ונרים אותם למעלה. מכנסיים. חולצה נשים עכשיו חולצה, חולצה נשים עכשיו חולצה. נכניס יד תחת לשרוול ועכשיו את השנייה ונכניס את הראש לחולצה. גרביים זה התור של הגרביים, גרביים נשים על הרגליים. גרב אחת לרגל ימין ואחת לרגל שמאל ושמנו גרביים, כל הכבוד. נעליים נשים על הגרביים, נעליים נשים על הגרביים. נעל ימין לרגל ימין, נעל שמאל לרגל שמאל. התלבשנו לגמרי, כל הכבוד. עזרו לי להלביש את הילד שבתמונה. קודם כל, בואו נבדוק את מזג האוויר. נראה שחם היום. איזו חולצה מתאימה למזג אוויר חם? החולצה הקצרה או הסוואטשרט הארוך? כן, אם הסוואטשרט יהיה לו חם מדי, בואו נבחר את החולצה הקצרה. עזרו לי למצוא את המכנסיים מבין הפריטים הבאים. האם זה מכנסיים? לא, זה גזר. גזר אוכלים. האם זה מכנסיים? לא, זה גיטרה. עם גיטרה מנגנים. ומה עם זה? האם זה מכנסיים? לא, זה ספר. בספר אנחנו קוראים. מה נשאר לנו? נכון, אלו מכנסיים. בואו נלביש אותו. מה חסר לילד עכשיו? נכון, נעליים. בואו נבחר נעליים למזג אוויר חם. איזה נעליים מתאימות? נעלי הספורט או המגפיים? נכון, נעלי הספורט. עם המגפיים יהיה לנו חם מדי. בואו נעזור לו לנעול נעליים. מה אתם אומרים? רוצים לבחור לילד כובע? כן? בואו נראה איזה כובעים יש לנו. איזה כובע זה? זה כובע של פיראט, נכון. זה יהיה ממש מגניב לחבוש אותו בחג פורים. מה עם הכובע הזה? זה כובע של ליצן, נכון. מה עם הכובע הזה?
זה כובע של קוסם. תראו, יצא ממנו ארנב. נשאר לנו רק כובע אחד, כובע המצחייה. אני חושבת שהכי מתאים לחבוש את כובע המצחייה. בואו נחבוש לו את הכובע. כל הכבוד, עבודה טובה. באמצע היום הצבע האדום פגש ברחוב בצבע הצהוב. דיברו מעט בנחת, טילו מעט ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. התבלבל, לולולולולו, התגלגלו, לולולולו, השתוללו, לולולולו כל היום. הסתובבו, בו, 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 התערבבו, בו, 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 בו. וכך נולד הצבע הכתום. כן, כך נולד הצבע הכתום. באמצע היום הצבע הכחול פגש ברחוב בצבע הצהוב. דיברו מעט בנחת, טילו מעט ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. התבלבל, לולולולולו, השתוללו, לולולולו, התגלגלו, לולולולו מצחוק. הסתובבו, בו, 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 התערבבו, בו, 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 בו. וכך נולד הצבע הירוק. כן, כך נולד הצבע הירוק. באמצע היום הצבע האדום פגש ברחוב בצבע הלבן. דיברו מעט בנחת, טילו מעט ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. התבלבל, לולולולולו, התגלגלו, לולולולו, השתוללו, לולולולו מאוד. הסתובבו, בו, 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 התערבבו, בו, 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 בו. וכך נולד הצבע הוורוד. כן, כך נולד הצבע הוורוד. כן, כך נולד הצבע הוורוד. כן, כך נולד הצבע הוורוד. הצבע האדום פגש ברחוב בצבע הלבן. דיברו מעט בנחת, טילו מעט ביחד, פתאום נפלו לבור עמוק. זה התבלבל, לולולולולו, התגלגלו, לולולולו, השתוללו, לולולולו מאוד. הסתובבו, תרים את הידיים למעלה, שירו. בו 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 בו. וכך נולד הצבע הוורוד. בוא תשים פה. ייי! אצבעות לי יש, כל דבר בונות הן, שובח ויונים בו 6, גור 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 הומות הן. הנה בית לי קטן, בו כיסא וגם שולחן, משקפיים עגולים לי בקצה החותם. 10 אצבעות לי יש, כל דבר יודעות הן, לצייר ולקשקש, גם בטוף מכות הן. אוי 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 זה לא כדאי, אצבע
אצבע לא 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 עושה. איפה בוהן? הנה את, זרת ושלום הן. היי! יש לנו פה פלסטלינה. אתם רוצים לעזור לי ליצור קשת בענן? כן? בואו נתחיל. יש לנו פה רק 3 צבעים. צבע כחול, צבע צהוב, נכון, וצבע אדום, אדום ורדרד. אבל לקשת בענן יש יותר מ3 צבעים. מה נוכל לעשות? אני יודעת, אולי נוכל לערבב צבעים כדי ליצור צבעים חדשים. בואו ננסה. הצבע הראשון של הקשת בענן הוא הצבע האדום, אז אנחנו לא צריכים לערבב שום צבע. ניקח חתיכה קטנה ונעשה ממנה נחש ארוך. אתם רואים? ככה. אתם אוהבים לשחק עם פלסטלינה? גם אני. תראו, עכשיו נעשה ממנה קשת, אולי קצת יותר ארוך. יש לנו מקום לכל הצבעים. עכשיו נעשה ממנה קשת, ככה. תראו, יש לנו קשת אדומה. מה הצבע הבא? בואו נסתכל. אדום. מה הצבע שמתחתיו? כתום, נכון. אבל אין לנו פה כתום. מה נוכל לעשות? אולי נוכל לערבב בין האדום והצהוב, וניצור ככה צבע כתום. בואו ננסה. ניקח חתיכה קטנה אדומה, וחתיכה קטנה צהובה, ונערבב אותם. ככה. איזה כיף זה לערבב צבעים. מה יוצא לנו פה? מה זה? זה נראה כמו צבע כתום. איזה יופי. בואו נעשה ממנה נחש. גלגל. וואו. צבע כתום יצרנו מהצבע האדום ומהצבע הצהוב, צבע כתום. עכשיו נשים אותו, את הנחש הזה, מתחת לצבע האדום. ככה. אתם רואים? כבר אני רואה התחלה של קשת בענן. בואו נמשיך. מה הצבע הבא? בואו נסתכל. אדום, מתחתיו יש כתום, ומתחת יש צהוב. נכון. יש לנו כאן צהוב. בואו ניקח חתיכה ונגלגל לנחש. וואו, איזה יופי. נחש. בואו נשים אותו מתחת לצבע הכתום. ממש ככה. איזה עוד צבע חסר לנו? בואו נסתכל. אדום, כתום, צהוב. איזה צבע זה? ירוק, נכון. אתם רואים פה ירוק? אני לא רואה פה ירוק. אבל אולי נוכל ליצור צבע ירוק. איזה צבעים כשמערבבים אותם יוצרים צבע ירוק? הצהוב והכחול, נכון. אז בואו ניקח חתיכה קטנה, כחולה, וחתיכה קטנה, צהובה, ונערבב אותם. לערבב, לערבב, לערבב. אוי, זה כל כך כיף. אתם חושבים שיצא לנו צבע ירוק? בואו נראה. וואו, תראו את זה. זה יצא צבע ירוק. יצא לנו צבע ירוק. אתם רואים? איזה יופי. בואו נעשה ממנו נחש. לא צריך נחש יותר מדי ארוך, כי כבר אין לנו כזה הרבה מקום, נכון? הנה, תראו.
יש לנו נחש ירוק. ותראו, איזה יופי. חסרים לנו עוד 2 צבעים, נכון? בואו נסתכל. צבע אדום, כתום, צהוב, ירוק. איזה צבע זה? כחול, נכון. יש לנו פה צבע כחול. בואו ניקח חתיכה. לא צריך חתיכה גדולה, כי אין לנו כבר הרבה מקום. ונעשה ממנה נחש קטן. זהו. נכניס אותה ככה מתחת לירוק. וואו, איזה יופי. נשארנו רק צבע אחד. בואו נסתכל, נראה איזה צבע זה. צבע אדום, כתום, צהוב, ירוק, כחול. ואיזה צבע נשאר לנו? צבע סגול, נכון. אתם רואים פה צבע סגול? לא. איך נוכל ליצור צבע סגול? איזה 2 צבעים יוצרים צבע סגול? הצבע האדום והצבע הכחול. בואו ניקח קצת מהכחול, ניקח קצת מהאדום ונערבב. בואו נראה איזה צבע יצא לנו. איזה כיף זה לשחק עם פלסטלינה. צבע סגול, נכון? בואו ניקח מזה חתיכה קטנה, כי לא צריך הרבה, אין לנו הרבה מקום, נכון? נגלגל אותה. נחש קטן, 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 ככה. עוד טיפה. נשים אותו ככה מתחת לכחול. תראו, ויש לנו קשת בענן. איזה יופי. כל הכבוד, תודה רבה שעזרתם לי לערבב צבעים וליצור קשת בענן. פעם דינוזאורים שלטו בכל הארץ, היו גדולים, היו קטנים והיו גדולים מאוד. היה אחד ושמו טירקס, חזק כמו פיל, גדול כמו עץ. הייתה לו שאגה גדולה, אבל ידיים קטנות נורא. לצעוד, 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 לצעוד עכשיו לשאוב. לצעוד, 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 לצעוד עכשיו לשאוב. לצעוד, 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 לצעוד עכשיו לשאוב. לצעוד, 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 לצעוד ולעצור. פעם פטרוזאורסים עפו בשמיים, אכלו דגים, אכלו ביצים ואפילו חרקים. היה אחד פטרודקטיל, דינוזאור מעופף, לו כנפיים כה גדולות בגודל של כנפי מטוס. לעוף, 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 לעוף עכשיו לשאוב. לעוף, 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 לעוף עכשיו לשאוב. לעוף, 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 לעוף עכשיו לשאוב. לעוף, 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 לעוף ולעצור. פעם דינוזאורים חיו כאן בארץ, באוויר, ביבשה וגם בתוך הים. היה אחד טריסרטופס, 3 קרניים לו בראש, נגע חזק הוא באויביו ולאכול עלים אהב. צעוד, לצעוד, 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 לצעוד עכשיו לשאוב. לצעוד, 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 לצעוד עכשיו לשאוב. לצעוד, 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 לצעוד עכשיו לשאוב. לצעוד, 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 לצעוד ולעצור. תוכלו לעזור לי לספור את כל הדינוזאורים הכתומים? מוכנים? דינוזאור אחד כתום, 2 דינוזאורים כתומים, 3. האם הדינוזאור הזה כתום? לא, הוא בצבע כחול. מה עם הדינוזאור הזה? לא, הוא לא כתום, הוא בצבע סגול.
אז כמה דינוזאורים כתומים יש לנו? 3, נכון, 3 דינוזאורים כתומים. כל הכבוד! תרימו את היד שלכם ותעמידו פנים שהאצבעות שלכם הם גיגונים קטנים. אתם מוכנים? 5 גיגונים שוחים להם בים, מגיע הכריש, הם אומרים לו לך מכאן, מתקרב קרוב קרוב אל הדגים החמודים, ובום תופס אחד, איזה טעים. כמה דגים נשארו לנו? 1, 2, 3, 4 גיגונים. 4 גיגונים שוחים להם בים, מגיע הכריש, הם אומרים לו לך מכאן, מתקרב קרוב קרוב אל הדגים החמודים, ובום תופס אחד, איזה טעים. כמה דגים עכשיו יש לנו? 1, 2, 3 גיגונים, נכון. 3 גיגונים שוחים להם בים, מגיע הכריש, הם אומרים לו לך מכאן, מתקרב קרוב קרוב אל הדגים החמודים, ובום תופס אחד, איזה טעים. כמה דגים עכשיו יש לנו? 1, 2 גיגונים שוחים להם בים, מגיע הכריש, הם אומרים לו לך מכאן, מתקרב קרוב קרוב אל הדגים החמודים, ובום תופס אחד, איזה טעים. כמה דגים עכשיו יש לנו? נכון, רק דג אחד. דג אחד שוחה לו שם בים, מגיע הכריש, הוא אומר לו לך מכאן, מתקרב קרוב קרוב, אומר אנחנו חברים, ובום תופס אותו, איזה טעים. כל הכבוד, אין יותר דגים, כל הכבוד. רוצים לעזור לי לדוג את כל הדגים מהפה של הכריש? כן? צריך להיזהר שהוא לא יתפוס לנו את החכה. אתם מוכנים? בואו נוציא דג אדום. מוכנים? דג אדום, כל הכבוד. עכשיו בואו נוציא דג צהוב. זה קשה. דג צהוב, הוצאנו. בואו נוציא דג ירוק. דג ירוק, בוא החוצה. צריך להיזהר שהוא לא יתפוס לנו את החכה. ייי. דג ירוק. איזה צבע דג עכשיו נדוג? ירוק, אדום או צהוב? בואו ננסה דג ירוק. 4 דגים. בואו נוציא את הדג ה-50. מוכנים? דג אדום. דג מספר 5. וואו, זה קשה. לדוג דגים זה קשה מאוד. מוכנים? הוא תפס אותנו. אוי לא. רוצים לעזור לי למצוא כל מיני צבעים? כן? אז תשתמשו במשקפות שלכם ותמצאו איתי את הצבע הכחול. אני רואה כחול, כחול. אני רואה כחול, כחול, כחול. אני רואה כחול. תעזרו לי למצוא דברים כחולים. מוכנים? תשתמשו במשקפות. מה יש לנו פה בצבע כחול? דובי, ומגלשה, וציפור, מה עוד? מגלשה, נכון, כל הכבוד. עכשיו תעזרו לי למצוא את הצבע האדום. אדום. אני רואה אדום, אדום. אני רואה אדום, אדום, אדום. אני רואה אדום. מה יש לנו כאן בצבע אדום? בואו נסתכל טוב טוב. בלון ודלי ואופניים ומה עוד? כבאית, נכון. כל הכבוד. עכשיו
הצהוב. בואו נשתמש במשקפות, אל תשכחו. השמש, נכון, השמש צהובה. וברווז. ומה עוד? גיטרה וטרקטור, נכון. כל הכבוד. עכשיו בואו נמצא את הצבע הירוק. מוכנים? ירוק. אני רואה ירוק, ירוק. אני רואה ירוק, ירוק, ירוק. אני רואה ירוק. מה יש לנו כאן בצבע ירוק? בואו נסתכל. כמובן, העץ הוא בצבע ירוק. צפרדע ירוקה, וכדור טניס, ושבשבת ירוקה. נכון, כל הכבוד. מצאנו הרבה מאוד צבעים, נכון? איזה צבעים מצאנו? כחול, אדום, צהוב, ירוק. יש צבעים בכל מקום. יש לנו כאן פעילות מאוד קלה ונחמדה. אנחנו מדפיסים את השיניים האלה, מנילצים אותם או שמים אותם בתוך שמרדף, ומציירים עליהם עם טושים מחיקים. אנחנו יכולים לדמיין שזה אוכל שהמפלצת אכלה. אתה חושב שזהו? מספיק? הוא אכל הרבה? הוא שבע? כן? אז בואו, עכשיו נצחצח לו שיניים. וואו, תראו את השיניים שלהם מבריקות. נכון, דני, תראה להם. תראו איך השיניים מבריקות. כל הכבוד, ככה אנחנו צריכים לצחצח שיניים כל יום. אפשר גם להדפיס את השיניים האלה ואת האותיות בעברית ולרשום אותיות על השיניים, ואנחנו נוציא כל פעם קלף עם אות אחרת ונצחצח אותה מהשיניים. יש לנו פה אות אחרונה. היי, נכון. איזה יופי, תראה. השיניים שלה מצוחצחות? כיף. תודה רבה שבאתם ללמוד איתי, היה לי ממש כיף. אל תשכחו לעקוב אחרי הערוץ כדי שלא תפספסו את הפרקים הבאים. נתראה בפעם הבאה.